היום אנחנו פונים לעסוק בהגות של הרמן כהן. הרמן כהן שנולד ב-1847 ונפטר ב-1918, היה אחד מההוגים היהודים החשובים, אולי העמוקים ביותר של ההגות היהודית המודרנית. פה אנחנו חוזרים, עסקנו בחסידות, ברב קוק, כהוגה מודרני, אנחנו חוזרים בעצם למהלך שקשור בהגות יהודית במרכז אירופה, בגרמניה, המשך של הקו של מנדלסון, והרמן כהן עצמו כפילוסוף היה פילוסוף עם הישגים אדירים, לאו דווקא בפילוסופיה יהודית, או לא רק בפילוסופיה יהודית. הרמן כהן היה הוגה פילוסוף נאו-קנטיאני במובן הזה של מחדש המסורת של קאנט. הוא מונה לפרופסור לפילוסופיה במרבורג, אדם שקיבל חינוך יהודי מאוד עמוק. אמנם אביו שייך לזרם הרפורמי של יהדות גרמניה, אבל הוא קיבל חינוך מסיבי, יהודי, במקרא, בספרות חז"ל. יש לו בהקשר הזה, כמו שעוד נראה, גם אפילו שהרפורמה בעצם מערערת או שואלת שאלות עמוקות על סמכות ההלכה בכללה, יש להרמן כהן נאמנות הלכתית, והמינוי שלו כפרופסור לפילוסופיה בגרמניה מעולם לא בא על חשבון הזהות היהודית העמוקה שלו. וכשהרמן כהן פורש מהוראת הפילוסופיה בשנים האחרונות של חייו, הוא חוזר לכתוב הגות יהודית שיטתית, ושמגיע לשיאה בספר שלו, דת התבונה ממקורות היהדות, שאנחנו נעסוק בו וננתח בו, באמת יוצר שיטה ומחשבה יהודית פילוסופית מאוד עמוקה. צריך לזכור, ופה אנחנו צריכים למקם את הרמן כהן בתוך המחשבה היהודית המודרנית. צריך לזכור שמנדלסון, כהוגה יהודית מודרנית, עוסק במרכיבים מסוימים של מה שאנחנו קראנו המשבר המודרני או ההקשר המודרני שמגדיר את המחשבה היהודית המודרנית. אמרנו שמסתכלים על ההקשר המודרני, יש שלוש שאלות גדולות שמגדירות הגות יהודית מודרנית. הראשונה היא תהליך החילון. אי אפשר להפריד את המודרניות מהחילון. ואנחנו אמרנו החילון יש לו גוונים שונים, יש לו מופעים שונים, הקשרים שונים, אבל החילון הוא שאלה אדירה שהגות יהודית מודרנית צריכה להתמודד איתה. השאלה השנייה הייתה קשורה להיסטוריציזם, ביקורת העבר, המחקר ההיסטורי, הרעיון שהעבר הוא לא מקור של סמכות, הוא מקור של ידע וחקירה, שכשאנחנו לומדים את העבר אנחנו מזהים השפעות, אנחנו מזהים התפתחויות. כל רעיון המסורת ורעיון ההתגלות פה עומדים פה למבחן כאבני יסוד של דתיות בתוך ההיסטוריציזם הזה. והדבר השלישי שדיברנו עליו זה באמת עלייה של הלאומיות היהודית המודרנית, שבאיזשהו מובן מזעזעת, היא מזעזעת את הזהות היהודית המסורתית, מגדירה זהות יהודית מחדש, יש לה תמונת זמן אחרת, תמונת סמכות אחרת. אנחנו עסקנו בכל השאלות האלה. עכשיו, כשמסתכלים על מנדלסון בתוך ההקשר הזה, שהוא באמת ראשית המחשבה היהודית המודרנית, והספר הגדול הזה, ירושלים, שעסקנו בו, הוא התחלה של ההתמודדות מתוך שלל ההקשרים של השבר או של האתגר המודרני. מנדלסון בעצם עוסק רק בבעיה אחת. הוא עוסק בשאלת החילון, וגם כאן בהקשר מאוד מסוים. מנדלסון הוא שייך לעולם הפילוסופי הפרה-ביקורתי, לפני הפילוסופיה הביקורתית. אנחנו עוד נעסוק בשאלה הזאת בצורה עמוקה יותר בהמשך, אבל מנדלסון הוא למשל אדם חושב שיש לו הוכחה לרציונלית לקיום האל,
להישארות הנפש. הריקון של העולם מאל כתביעה מודרנית לא קיים בעולם של מנדלסון. מנדלסון צריך להתמודד עם בעיית חילון בהקשר אחר, וזה החילון של המרחב הציבורי, החילון של הפוליטי, יצירת השדה הניטרלי שמייצר סבלנות פוליטית, שמייצר את מושג האזרח, שבעצם מערער את הזהות היהודית הפרטיקולרית המלאה, ושואל האם בעצם יהודים יכולים להיכנס לתוך הפרויקט הפוליטי המודרני. ירושלים הוא ניסיון מאוד מורכב, מאוד מעניין להשיב על זה. צריך לזכור עוד דבר, שהערעור ההיסטוריציסטי, זאת אומרת, הערעור על מושג המסורת וההתגלות, בסך הכל דתיות קלאסית בנויה על שני האדנים האלה. יש התגלות ויש מסורת שמעבירה את ההתגלות, והערעור ההיסטורי העמוק על המושג הזה, ביקורת המקרא, הערעור של הרצף של המסורת כמיתוס היסטורי, הוא לא קיים אצל מנדלסון. אגב, מנדלסון חובק את מושג המסורת. הוא כבן העם היהודי אומר, כן, אני מאמין במסורת אבות שמסרה לי את ההתגלות בסיני. מי שקורא למשל את התרגום שלו, שהוא כתב לתורה, באור, הוא באור שאין בו נגיעה אפילו קלה של קריאה ביקורתית של המקרא, היא כולה מסורתית, חדורה בקריאות מסורתיות של התורה שבעל פה, שמפרשת את התורה שבכתב וכו'. מנדלסון גם לא חי את העלייה של הלאומיות היהודית. אנחנו מדברים על הלאומיות היהודית עולה ומתחילה להיות פקטור אמיתי, משמעותי בהיסטוריה היהודית בסוף המאה ה-19 לתוך המאה ה-20. דהיינו, במובן מסוים מנדלסון הוא רק נגיעה ראשונית, עמוקה, במחשבה היהודית המודרנית. כשמגיעים להרמן כהן, הסיפור הוא אחר לגמרי, ולכן באיזשהו מובן, אם היו שואלים אותי, הייתי אומר, הרמן כהן בתוך המסורת הפילוסופית הזאת אולי הוא השיא של המחשבה היהודית המודרנית. בין היתר, בגלל שהוא צריך להתמודד עם כל ההיקף של השאלה, של האתגר המודרני, והוא מציב תמונת עולם יהודית, שורשית, פילוסופית מאוד עמוקה. וכדי להבין את הפילוסופיה של הרמן כהן, אנחנו צריכים להבין את המחשבה ואת הפילוסופיה של קאנט. זאת אומרת, נגיד ככה, מה שמשנה את העולם ממנדלסון לכהן, זה עמנואל קאנט. וכמו שאנחנו חוזרים ואומרים פה במבוא הזה, אי אפשר להבין פילוסופיה יהודית בלי ההקשר של הפילוסופיה הכללית, בלי ההקשר של הסביבה התרבותית שבה הפילוסופיה היהודית פועלת כפילוסופיה. אי אפשר להבין את כל המחשבה היהודית של ימי הביניים, את סעדיה גאון בלי הכלם, בלי עמוד כלמין האסלאמי. אי אפשר להבין את הרמב"ם בלי ההקשר הרחב של הפילוסופיה היוונית שבאה אליו דרך המקורות המוסלמים. דיברנו על אל-פאראבי, על אבן סינה, על אבן בז'ה, אבן רושד. גם אגב בביקורת על הפרויקט הפילוסופי, הוא גם נטוע בהקשר התרבותי, כמו שאי אפשר להבין את יהודה הלוי בלי אל-רזאלי, והוגים מוסלמים שבמובן מסוים מגיבים נגד החדירה של הפילוסופיה לתוך הדת. כך שהפילוסופיה היהודית היא סיפור, המחשבה היהודית היא סיפור של מפגש, של שיחה מאוד אינטנסיבית בין מסורת פרטיקולרית שנפגשת עם עולם פילוסופי שבו היא נטועה, ולפעמים אגב היא לא רואה רק בעולם הזה איום, היא רואה בו הזדמנות, כי המפגש עם האחר הוא לא רק מערער, הוא גם פותח אפשרויות. העובדה שעכשיו אתה בין המסורת הזאת, צריך לפרש את עצמך אל מול האחר, במונחיו של האחר, היא מייצרת
דינמיקה מאוד עמוקה, ואני רוצה להעיר, ואנחנו נראה את זה גם אצל הרמן כהן, זה לא רק תהליך של תרגום של המסורת שלך לפילוסופיה הכללית. זאת שאתה אומר, אוקיי, בסדר, אני יכול להראות לך איך הדתיות שלי מסתדרת, נגיד, עם תמונת עולם קנטיאנית. לא, יש פה גם משוב חוזר. זאת אומרת, אתה אומר, הנאמנות, בתוך השיחה הזאת אני מזהה איזה מרכיב במסורת שלי, שאולי ההקשר התרבותי הכללי מפספס. ואני שואל לא רק איך אני יכול לתרגם את המסורת שלי לעולם הפילוסופי שאיתו אני נפגש, ושיש לו עליי השפעה אדירה, אלא באיזשהו מובן המסורת הייחודית המאוד מסוימת שלי מעלה איזשהו קול מתקן, משלים, מאתגר את ההקשר הכללי שבה אני נמצא. כך וכשאנחנו חושבים על הרמן כהן, אנחנו חושבים עליו בהקשר של הרנסנס של קאנט במאה ה-19, שאגב, הרמן כהן כפילוסוף, הוא המייצג המובהק של הרנסנס הזה, הוא ההוגה הנאו-קנטיאני, החשוב ביותר, יש לו השפעה עצומה בראשית המאה ה-20 על הפילוסופיה הגרמנית, האירופאית, ולכן אנחנו צריכים להיכנס לעומק למהלך הקנטיאני. מה עושה קאנט בעצם באותם הקשרים שיהיה לדברים האלה השפעה מאוד עמוקה על המחשבה הדתית בכללה? כמובן שקאנט הוא באמת יסוד של פילוסופיה מודרנית. הוא אולי אפשר להגיד הפילוסוף המודרני החשוב. אי אפשר לחשוב על הפילוסופיה המודרנית אלא דרך קאנט, ובמובן מסוים גם אי אפשר לחשוב על מחשבה יהודית מודרנית אחרי קאנט בלי קאנט. וקאנט, החיבור החשוב שלו, שאגב זכה לתרגום עכשיו מחודש של ירמיהו יובל, מאוד חשוב, ביקורת התבונה הטהורה, החיבור הזה. בעצם ביסודו, כחיבור ביקורתי, ביקורת התבונה הטהורה, כמו שיש בכותרת שלו, הוא טוען את הטענה הבאה. אין לנו בעצם שום אפשרות לידע מטאפיזי טהור, בלתי תלוי על העולם, על ההוויה. כל הידע שלנו, באשר הוא קיים, הוא נגזר מהניסיון. יש לנו התנסות מסוימת במציאות, יש לנו רשמי חושים שבאים אלינו, שאותם אנחנו מבנים באמצעות קטגוריות של התבונה. למשל, בוא ניקח את המושג חלל זמן. אנחנו מתנסים בכל תופעה שאנחנו מתנסים בה, אנחנו מתנסים בה בחלל ובזמן. החלל והזמן הם בעצם קטגוריות של ההכרה. אנחנו אגב לא התנסינו בחלל ובזמן באשר הוא. ההתנסות שלנו היא בזמן ובחלל. כן? אצל קאנט בעצם הידע שלנו הוא תוצר מאוד מורכב של רשמי חושים, של התנסות שאותה אנחנו מבנים באמצעות הקטגוריות של ההכרה. סיבתיות למשל, אגב, הנה עוד קטגוריה של ההכרה שבאמצעותה אנחנו מבנים את הידע שלנו על העולם. אנחנו לא מתנסים בסיבה, כן? צריך לראות, כשאנחנו רואים אירוע שעוקב אירוע, אנחנו מתנסים ברצף של אירועים, אבל אנחנו לא מתנסים בקשר הסיבתי שביניהם. סיבתיות, לפי קאנט לפחות, היא קטגוריה של ההכרה, כמו חלל וזמן. כל אלה הם קטגוריות אפריוריות לפני הניסיון שאנחנו מביאים אותם אל הניסיון. אבל ידע ממשי, אם יש לנו ידע, הוא בעצם תוצר של ההתנסות שלנו בעולם. הניסיון המופשט, לייצר ידע בלתי תלוי, כן? הוא בעצם תמיד יוליך אותנו לסתירות פנימיות. אין לנו בעצם ידע מטאפיזי, אין לנו תבונה טהורה. אנחנו לא יכולים להוכיח את קיומו של האל. אנחנו לא יכולים להוכיח את קיומה של הנפש. אנחנו לא יכולים להוכיח את קיומו של הרצון החופשי. אגב, אחד הדברים העמוקים
בחיבור הזה, ביקורת התבונה הטהורה, הוא מראה בעצם כל ניסיונות ההוכחה האלה מביאים את עצמם לסתירה פנימית מהותית, זה לא מקרי, בגלל שבעצם להכרה טהורה באשר היא רוצה לדעת משהו, היא חייבת להאחז באיזושהי נקודת עיגון של התנסות אמפירית, ממשית. מה בעצם אלוהים למשל מתפקד אצל קאנט בהקשר שלו? מהו הידע המטאפיזי? הוא לא אישור של ישות מטאפיזית בלתי תלויה, אין לנו יכולת, כמו שאני אומר, זה להכיר דברים כאלה, אין לנו מטאפיזיקה בלתי תלויה. הוא מין, נרצה איזו אידאה רגולטיבית, דהיינו, אנחנו חושבים, אנחנו מניחים שיש אל אחד, שהוא הסיבה הראשונה, אין לנו שום יכולת להוכיח על זה, כל ניסיון להוכחה כזאת מביא לסתירות פנימיות מהותיות, והרעיון הזה הוא מכוון את המדע, מכוון את הידע להאחדה הולכת וגוברת של מושגי הידע, כן? יש איזה, בתוך המדע, בתוך הניסיון עצמו, יש ניסיון להגיע להסבר האחד, כן? אנחנו מחפשים את התיאוריה המדעית, נגיד בפרויקט האיינשטייני, של איינשטיין, אנחנו מחפשים את התיאוריה המדעית שתקיף, שתאחד את כל הכוחות הפיזיקליים כולם. אנחנו גם מחפשים את ההסבר, אם נרצה, האחרון, את ההסבר את הסיבה האחרונה. זה חיפוש שאנחנו מעולם לא נשלים אותו בצורה מלאה, אבל הוא מכוון אותנו. זאת אומרת, האל הוא אידאה לא מוכחת, שאולי מכוונת את הפעילות המדעית, אבל אי אפשר לעגן אותה כישות, כהוויה בלתי תלויה. וכאן יש לנו בעצם, אחרי שאתה קורא את הטקסט הזה, ביקורת התבונה הטהורה, כל הפרויקט של דת התבונה, דהיינו דת שמשתמשת בפילוסופיה כדי להוכיח רעיונות מטאפיזיים של הדת, שזה כבר ראינו אצל סעדיה גאון וגם אצל הרמב"ם ואחרים. כל הרעיון הזה מתפורר בעוצמה אדירה מתוך הביקורת המטאפיזית של קאנט כפילוסוף. אז זה מרכיב אחד שאנחנו לוקחים מכאן, שכל הוגה יהודי, אגב לקאנט הייתה השפעה אדירה, גם על לא מעט יהודים, משכילים יהודים שאחרי קאנט. והתמונה הזאת, אם נרצה, שאפשר עכשיו לקחת את הפילוסופיה בשירות, או כתמיכה לרעיונות דתיים מתפוררת, נגיד אפילו דבר שמנדלסון חשב שהוא יכול לעשות. והגות יהודית עכשיו תצטרך להתמודד עם, נרצה, העובדה הזאת, הנוכחות העצומה הזאת של קאנט בעולם. איפה נכנס המרכיב, אם נרצה, המטאפיזי, המעין דתי במחשבה של קאנט? ופה אנחנו צריכים להגיע לתורת המוסר של קאנט. וקאנט, מעבר לתרומה האדירה שלו לביקורת התבונה הטהורה, כותב חיבורים חשובים מאוד על אתיקה, גם על פוליטיקה. וכשאנחנו מסתכלים במחשבה שלו על החובה האתית, הרעיון המרכזי, הקטגוריה המרכזית היא המושג של חובה לא מותנית. אנחנו שואלים את עצמנו, וקאנט שואל את עצמו, מה פירוש החובה האתית? וחובה אתית היא לא איזה דברים יש בעולם, כי פה יש לנו ביקורת מטאפיזית, אלא מה עליי לעשות. ומה הקשר בין חובה אתית לרציונליות, לתבונה? אמרנו כאן ופה, אם רוצים ללכוד את הבסיס, את השורש, את האינטואיציה הבסיסית המוסרית של קאנט, זה המושג של החובה בלתי מותנית. להגיד שאדם צריך לנהוג באופן מוסרי,
זה להגיד שההתנהגות הזאת נענית לאיזשהו צו, לאיזושהי חובה, שהיא בלתי תלויה באינטרסים שלו. נניח שאני חנווני ואני לא רוצה לא מרמה את הלקוחות, ואם אני לא מרמה את הלקוחות בגלל שלרמות את הלקוחות זה יפגע בסופו של דבר במסחר, כי ברגע שהלקוחות יזהו שאני מרמה אותם, הם כבר לא יקנו אצלי. ואז למשל, כמו שקורה במקומות לפעמים בחיינו, אם אתה תייר שלא מכיר את שפת המקום, וזו הפעם היחידה והאחרונה שאתה תקנה במכולת הזאת, אז בעל המכולת יגיד, כן, פה אני יכול לתת לו איזשהו מחיר כפול ומשולש, אין פה שום בעיה. כי בעצם הצו שלי, אל תרמה לקוחות, הוא לא היה בעצם צו אתי, הוא היה איזה עיקרון, איזה שיקול פרגמטי, מעשי. אבל להגיד שנעניתי לצו האתי זה להגיד שהיא חובה בלתי מותנית, דהיינו שהיא לא תלויה, היא לא תלויה בנסיבות ובאינטרסים שלי, היא חלה עליי באופן בלתי מותנה, וככה אגב אנחנו מתנסים בצורה מאוד עמוקה בחובה האתית, ולכן אגב אני צריך לפעול, כשאני פועל בצורה אתית לפי קאנט, אני צריך לפעול לא רק בהתאם לחובה, אלא מתוך החובה. המוטיבציה שלי צריכה לעשות, אני לא מרמה את הלקוח, לא בגלל שזה עוזר, אלא בגלל שכך צריך לעשות, בגלל שיש עליי חובה ליושר במשא ומתן ביני לבין הלקוח, חובה בלתי מותנית. וכשאנחנו מנסים לפתח איזה תוכן אנחנו נותנים לחובה הבלתי מותנית הזאת, שהיא תחול עליי בכל תנאי, בכל מזג אוויר ובכל הקשר, יש לקאנט את הניסוח הקלאסי של מה שהוא קורא הצו הקטגורי, שבו כשאדם פועל באופן, כדי לדעת, כשאדם צריך לשאול את עצמו, האם פעלתי באופן אתי, האם הפעולה שלי הייתה מתוך החובה, הוא צריך לשאול את עצמו את השאלה הבאה, האם הייתי מוכן, האם הייתי מסוגל להכליל את עיקרון הפעולה שלי על כל בני האדם כולם, כן? אני צריך לשאול את עצמי, האם הכלל המעשי שבידיי הוא ניתן להכללה. אני אתן דוגמה, אני אתן שתי דוגמאות לתמונה הזאת המאוד מעניינת של קאנט. בוא ניקח אדם שיש לו עכשיו עיקרון, הוא אומר, אני מקיים הבטחות רק בתנאי שהדבר הזה מועיל לי. זאת אומרת, כשאני רואה שאי קיום ההבטחה יועיל לי יותר, אני מפר הבטחה. אומר קאנט, בוא ננסה לשאול את עצמנו, האם האדם הזה יכול להכליל את העיקרון הזה? זאת אומרת, הוא יכול להגיד, אני מעוניין שכל בני האדם יפעלו כך. ברגע שכל בני האדם יפעלו כך, מושג ההבטחה מתרוקן. זאת אומרת, אם כל בני האדם יפרו הבטחה כל פעם שזה מתאים להם, אתה לא תוכל להפר הבטחות, כי להבטחה לא יהיה שום משקל בעולם. כן? אבל האדם צריך לבחון את עצמו כפועל ולשאול את עצמו, האם הייתי מוכן שכולם יפעלו כך? ניקח לדוגמה אדם שיש לו עיקרון אגואיסטי. הוא אומר, עיקרון הפעולה שלי זה שאני עושה כל דבר כדי לקדם את האינטרסים שלי, כדי להעצים את ההנאות שלי בעולם, נניח. עכשיו, האגואיסט אמיתי לא רוצה שאחרים יהיו אגואיסטים, בעיקר אמא שלו. הוא רוצה שבעצם הסביבה שלו תהיה אלטרואיסטית. הוא בעצם לא יכול להכליל את את הכלל האגואיסטי כעיקרון הפעולה שלו. עכשיו, מה שמעניין ומה שעיקרון ההכללה לוכד, ומכאן גם העוצמה שלו, ולכן הוא נענה לאיזושהי אינטואיציה מאוד עמוקה שיש לנו על אתיקה. וזה שכשאתה שואל שאלה באתיקה, אתה צריך לחלץ מנקודת מבטך, כן? אתה צריך לצאת מנקודת מבטך, ולשאול איך נקרא עיקרון הפעולה הזה כשכולם פועלים לפיו. האם הייתי יכול להניח שכולם יוכלו לפעול לפיו? הוא גם מאפשר לנו לבחון את השאלה, האם הפעולה שלנו בעצם נסמכת רק על העובדה שכל האחרים לא פועלים כמונו? דהיינו, אפשר להגיד, האם חיינו כיצורים בעולם הם פרזיטים על העובדה שהם טפילים על העובדה שכל אחד נוהג אחרת. לכן אצל קאנט,
המבחן, או מה שקובע את התכנים של החובה האתית. אנחנו נראה שזה יהיה מאוד חשוב בהמשך להרמן כהן, אני מרחיב פה בקאנט, בגלל שאי אפשר לדבר על הרמן כהן, ובכלל, על חלקים נכבדים של המחשבה היהודית, לא רק היהודית, בלי השיחה הזאת עם קאנט. העיקרון הזה לוכד דבר מאוד עמוק אצלנו, ההיחלצות, ההרגשה, או האינטואיציה המאוד עמוקה שלנו, שבעצם המחויבות האתית היא לא נגזרת מהצרכים שלנו, מהמאוויים שלנו, מהאינטרסים שלנו, מחויבות שחלה עלינו, שהיא מוטלת עלינו, היא לא נגזרת מהצרכים שלנו הביולוגיים. וכאן גם באה זיקה לעוד שני מושגים מאוד חשובים באתיקה של קאנט, זה המושג של חירות והמושג של כבוד האדם. וצריך להבין אותם לעומק. אצל קאנט יש קשר מאוד עמוק בין חובה לחירות. מדוע? כי היכולת שלי לפעולה מוסרית, העובדה שבני אדם מסוגלים לפעול פעולה מוסרית, היא בעצם אומרת שהם מסוגלים להיחלץ מהאינטרסים שלהם, מהצרכים שלהם, מהשיקולים המותנים שלהם. אני אעשה כך כדי להרוויח כך וכו' וכו'. והם מטילים על עצמם חובות בלתי מותנות. זה, אגב, לפי קאנט, אפשר להגיד, רגע ההתפעלות העמוק ביותר. אנחנו יכולים להתפעל מכל מיני תופעות טבע אדירות, מכל מיני הישגים אנושיים, במדע, באומנות, בספרות, כן, אתה מלא התפעלות. ההתפעלות האמיתית היא כשאתה רואה אדם שנגד האינטרסים שלו, או באופן בלתי תלוי באינטרס שלו, עושה פעולה מתוך החובה, והוא מוכיח שהוא נכנס לעולם של החירות. הוא מוכיח את היכולת שלו להיחלץ מנקודת מבטו. זו יכולת אנושית עצומה, כן? היא אגב לפעמים מתבטאת בהקשרים טריוויאליים לחלוטין, כן? מישהו רץ לאוטובוס, אדם אחר פונה אליו ואומר לו, תגיד לי איך מגיעים לאיזה נקודה בעיר, והוא מסביר לו, והוא לא כל כך מבין, הוא ממשיך להסביר לו, והוא מפסיד את האוטובוס הזה שבא פעם בשעה, ועכשיו הוא צריך לחכות עוד שעה. ושואל, למה הוא עשה את זה? הוא עשה את זה בגלל שכך צריך לעשות. כן? יש כאלה שינסו לעשות רדוקציה של הפעולה הזאת לאינטרסים, להגיד, כן, הוא עושה את זה בגלל שהוא ירגיש טוב אחרי שהוא עזר למישהו, אבל קאנט יגיד, אולי בצדק, יש יכולת אנושית אחרת פה, שבו האדם פועל מתוך החובה, כן? כי כך צריך לעשות, כי הוא יכול להיחלץ ממכלול האינטרסים שלו. ואגב, הרגע הזה הוא רגע של התפעלות מאפשרות אנושית שהוא הרבה יותר מרהיבה מכל דבר אחר שאנחנו ראינו ביכולות האנושיות שקיימות אצלנו. זה נרצה הגבורה היומיומית של הטלת החובה על חייך, לא מתוך ולא כנגזרות ממכלול האינטרסים שלך כיצור ביולוגי, בעל דחפים, בעל צרכים וכו'. אנחנו נכנסנו כאן, נרצה, לממלכה של החירות, מתוך החובה. ופה אנחנו מגיעים למושג מאוד עמוק של כבוד האדם, שישחק תפקיד מאוד מרכזי במחשבה של הרמן כהן. קאנט, אחד מהניסוחים האלטרנטיביים לחובה האתית, לעיקרון האתי המוביל, שהייתה לו השפעה אדירה היום על המשפט, על הפוליטיקה, זה המושג של כבוד האדם שקאנט מפתח. והוא אומר, מה זה כבוד האדם? מהו כבוד האדם? הוא להתייחס אל כל אדם לא רק כאל אמצעי, אלא גם כאל תכלית. זאת אומרת, לכבד מישהו, אגב, זה שוב, אחד הדברים המעניינים בפילוסופיה האתית של קאנט,
זה היכולת שלו כפילוסוף, אגב, מאוד מופשט, עם שפה מאוד מורכבת, ללכוד תובנות אנושיות בסיסיות. אתה אומר, מה זה לכבד מישהו? זה לא להתייחס אליו רק כאל מכשיר, רק כאל אמצעי. בבחינת זרוק אחרי השימוש. כן? אלא להתייחס אליו גם כאל תכלית. דהיינו, כאדם העומד לעצמו לא רק כאמצעי שלך. היחס האתי הוא יחס אל האדם כאל תכלית. אם נרצה שוב, נחזור למושג של החובה הבלתי מותנית. אם אתה לא משקר ללקוח, בגלל שזה משרת את האינטרסים שלך כסוחר, אתה בעצם הופך אותו לאמצעי. המקום היחידי שאתה מתייחס אליו כאל תכלית, זה ביחס האתי. כשאתה לא מרמה אותו כי כך צריך, כי הוא סובייקט מוסרי שמטיל עליך מגבלות. עכשיו, מה המקור? למה האדם ראוי ליחס כזה של כבוד, לפי קאנט? הוא ראוי ליחס כזה של כבוד בגלל שהוא מסוגל לפעולה לא אמצעית, בגלל שהוא מסוגל לפעולה האתית. אתה שואל את עצמך, מה מאפיין את האדם כסובייקט מוסרי? למה הוא מטיל עלינו מגבלות? למה אנחנו יכולים להתייחס לאבנים, לעצים כאמצעים? אנחנו לא חייבים להתייחס אליהם כאל תכלית. אתה רואה אבן, אתה יכול לעשות באבן פסל עם מכשיר שלך. אדם הוא לא מכשיר, לא בגלל שיש לו תבונה, שהוא יכול להבין נוסחה מופשטת במתמטיקה או כל מיני דברים כאלה, אלא בגלל שיש לו את הכישרון או את היכולות המוסריות, דהיינו הוא מסוגל להיחלץ מנקודת מבטו ולהפעיל, לחייב את עצמו בחובות בלתי מותנות שקשורות מה שקרה למרחב החירות. את קאנט מפתח תמונה אתית מאוד מורכבת, שיש לה את המושג של החובה הבלתי מותנית, שיש לה את ההכללה הקטגורי, שיש לה את הזיקה המאוד עמוקה בין חובה לחירות, ושהיא מפתחת מתוכה מושג מאוד עמוק, שהיום מופיע כמעט בכל חוקה, כבוד האדם וחירותו, כן? של כבוד האדם שקשור ביחס אל האחר, לא רק כאמצעי, אלא גם כאל תכלית, כאל יצור שבעצם גודר אותך, מגביל אותך באשר הוא תכלית, הוא לא רק אמצעי שלך. ובאמת, בתחום הזה של האתיקה, יש לנו מגע, לפחות לפי קאנט, עם יסודות, אם נרצה, מעין מטאפיזיים, של הכרה ודאית, שהוא לא קיים בהקשרים אחרים, מדעיים, מטאפיזיים, רציונליים. זאת אומרת, שאנחנו נשאל לא מה יש בעולם. כבר ראינו, מה שיש בעולם אנחנו יכולים לדעת רק מתוך ההתנסות האמפירית שלנו. כשנשאל מה עלינו לעשות, מה חובתנו בעולם, פה יש לנו איזשהו מגע עם החובה המוחלטת, הבלתי מותנית, שהיא לא נגזרת מהמציאות, אלא היא מוטלת על המציאות כחובה בלתי מותנית. עם כל ההקשר הזה, ואנחנו פה כמובן, אם היינו מקדישים את המבוא הזה, נגיד, לפילוסופיה חדשה, מודרנית, היינו צריכים לפתח את כל המהלכים האלה אצל קאנט, היינו צריכים לברר יותר לעומק, למשל, למה באמת ההכרה הטהורה מוליכה לאנטינומיות, לסתירות פנימיות בלתי אפשריות. מדוע הניסיון שלנו לברר מושגים מטאפיזיים נידון לכישלון מראש? היינו צריכים באמת לעקוב אחרי כל הטיעונים המרתקים האלה של קאנט. אבל עדיין מה שעשינו עכשיו הוא מבוא, הוא איזו פריסה ראשונית של המחשבה הקאנטיאנית שבתוכה הרמן כהן פועל. עכשיו השאלה היא שאנחנו נצטרך לשאול, בהנחה שהרמן כהן מקבל את התמונה הזאת, מה המקום לאיזושהי דתיות בתוך התמונה הזאת? איזה תרומה יש לה? ובהקשר הזה של הרמן כהן כפילוסוף יהודי,
איזה פשר אנחנו יכולים לתת למסורת היהודית בתוך תמונת העולם הזאת.